אז חברים, שלום, בוקר טוב. אני בבוקר מתפקד הכי טוב. למה נזכרתי בפטמה של אמא? נזכרתי בפטמה של אמא, מקווה שזה לא פגיע בכבוד האם. בהשפעה של מיקרודוזים גמנית המוסקריה, נזכרים בכל מיני דברים. אנשים אפילו קצת מתבלבלים כי הם חושבים שזה סוג של דז'ה ויו. לא כולם, כן, אבל זה קצת מפתיע כזה. אנשים פתאום נזכרים בדברים, כמו שאני נזכרתי בשעת של אמא, אנשים נזכרים גם אני נזכרתי בהרבה סיטואציות מעבר. והסיטואציות מעבר זה מה שיש לנו היום. ההווה שלנו היום זה המשך של עבר, וזה גם השלכה לעתיד. וגם יש השפעה לעתיד, העבר והעתיד והווה, כולם קשורים. ונזכרתי בשעת של אמא, בפטמה, כי היא באמת אדומה כזאת, עם נקודות לבנות של חלב. החלב כמסתבר יוצא, לא... זה... יש השפעה עליונה שזה אור עליון, לא מתחלק, אחיד, לובן עליון, אחר כך הוא מתחלק. עובר דרכנו, עובר במוח שלנו, 48 טיפות עוברות במוח, יצאות מהגבר בצורה אחידה, נכנסות לאישה, מתלבשות בצורה, ויצאות אחר כך בצורה של חלב שיונק התינוק. ככה ראינו את זה. כי אם אין תינוק אין חלב. אז יש, אבל זה אותה מערכת. כן, לפעמים יש גם בלי תינוק, אבל זה ככה בדיקת מערכות אולי. אולי אין, אולי אני טועה, אבל נראה לי ש... לא משנה. אז חלב של אמא ותינוק זה קשור, אין תינוק אין חלב. אז פטמה היא בדיוק, היא נראית בדיוק כמו צורה של כובע של המניטה. יש לה עיגול אדום עם נקודות לבנות בצדדים וגם אחד במרכז. ודווקא אצל שמנים נחשב לסגולה למצוא פטריית המניטה עם שבע דווקא. עם שבע, כבר אפשר להגיד טיפות חלב, או שבע כוכבים, הם מייחסים את זה לכוכבים, כי אור הכוכבים בעצם זה גם איזה טוב במשך. אז הם ככה, אז יש לנו אור עליון אחיד שזה אחד ושבע טיפות חלב שזה סגולה שהיא נותנת לנו חיים, אחד ושבע עוד פעם, אז שלום אברהם. אז נזכרתי בזה נזכרתי באברהם, ומה מקשר אותנו אברהם ואימא? שרה, כן, שרה אימנו. מה הקשר בין אימא לאברהם? כי אברהם היה נשוי לשרה שהיא אימנו, שהיא אימא של כולנו. אז, והיא תקנה חטא של חווה. כי חווה, כן, הנחה עם נחש הקדמוני, ו... שרה לא, למרות שהיו לה הזדמנויות. אברהם היה במצרים ופה ושם, ואז היא נקברה הראשונה במערת המכפלה בתמורה של 400 שקל כסף. אברהם אבינו ידע שדברים טובים לא באים בחינם, צריך לשלם 400 שקל כסף. ואז נפתח לו הפורטל הזה שהוא מחבר עולמות בחברון. יש חיבור עולמות, איפה? במערת המכפלה. מכפלה, מה? מכפלה עולמות. יש לה קשר מתוכה לעולם הנסתר, ולעולם שלנו יש מסגה. אז שם קבורים אבות, שהם ואימהות. אז
עפרון החיתי, עפרון החיתי, יש לו אותיות פי ריש נון. טוב, אז עפרון החיתי, מה הקשר לאימהות, חוץ מזה שהוא מכר את זה, את המערת המכפלה בשביל קבורת שרה אימן? דוד המלך אמר, בחטא החמתני אימי. בחטא עפרון החיתי, זה כמו חיטה כזאת, חטא זה כמו חיטה כזאת שהיא צריכה לצמוח, קודם כל היא נרכבת, אחר כך היא צמחת. כל התהליכים, הכל על ידי פטריות דרך אגב בעולם הריקבון וצמיחה וכל העיכול, הכל, גם בקיבה שלנו יש פטריות, גם אנחנו פטריות, אנחנו מושבה של פטריות נראה לי מהלכת. אז דוד המלך הוא קשור לחטא, כי הוא אמר בחטא חימת נעמי, הוא קשור לחיטים, כי הוא קשור לרות. וכל זה קשור לסיפור של אלימלך, כי אלימלך מהתורה, מהתנ"ך, הוא היה בעלה של רות, שהיא הייתה סבתא של דוד המלך. ורות הייתה גויה שהתגיירה. עכשיו, אלימלך, הוא לכלכו אליו, במיוחד בישיבות היום מלכלכים אליו, אמרו שהוא נפל. אחר כך כששמעתי שהוא נפל, בהתחלה הלכתי, נכנסתי לרב אחד גדול של כיפות סרוגות, אחרי שהוא נתן שיעור שהוא נפל, נכנסתי אליו למשרד, אמרתי, לא הבנתי איך כזה גדול נפל. הוא אמר לי בסוד, אני בגלל זה לא אגלה את שמו, הוא אמר לי, הוא הלך להביא מלכות. אמרתי, מה זה אומר הלך להביא מלכות? הוא אמר להביא נשמת דוד המלך מתוך הגויים, כי שמטמינים יהלום שבכתר, היהלום שבכתר זה דוד המלך, חי וקיים, את היהלום הזה שמים בזבל, לא שמים אותו ככה למעלה, שלא יגנבו אותו גנבים. יש כל מיני גנבים שרצים לגנוב את היהלום, אז שמים אותו בזבל, ורק דוד המלך, רק אלימלך, הוא ידע איפה ללכת בשביל לשים את רות שמה, והוא מת שמה. אפשר להגיד, הוא מת ורות הביאה את הנשמה של דוד המלך. אחר כך דרך בועז זה התגלגל, התגלגל, נולד. דוד המלך האהוב עלינו, ובעזרת השם יתגלה בימינו, כי אנחנו דור של משיח, אנחנו דור אחרון. למה? כי הלכת להיות מה שהיה בהתחלה, הייתה פטריה, גם בסוף יהיה גרעין, מלחמת גרעין, ופצצת אטום, פיצוץ של פצצת אטום נראה כמו פטריה, כידוע, ככה קוראים לה פטריית אטום. והפטריית אטום הזאת, למה קוראים לה גרעין? יש עין בפנים ויש גר, היא תגייר אותנו, כמו שאנחנו מגיירים עכשיו את הפטריה האמנית המוסקריה. העולם של הפטריות מגייר אותנו לכניסה למשהו שיציל לנו את החיים. התהליך הזה התחיל אברהם אבינו ב-400 שקל כסף, המשיך אותו אל מלך, והמשיך אותו, ממשיכה אותו הפטריה היום. קצת שקשוקה, אה?